שלום, קוראים לי פרופסור ישי לכטר, אני גסטרונטרולוג בבית חולים רמב"ם ובקהילה באזור חיפה. היום אני בא להסביר על הכנה מיטבית לקולונוסקופיה. הכנה לקולונוסקופיה מבוססת על 3 דברים, על דיאטה, על תכשירים להכנה ועל צום. הקולונוסקופ זה צינור ארוך, גמיש, עם מצלמה בקצה, שדרכו אפשר לעשות פעולות גם אבחנתיות, דיאגנוסטי וגם טיפוליות. וככה נראה המעי גס. הקולונוסקופ נכנס מפה ומסתכל על כל המעי גס עד הסוף, ומאבחן כל דבר כמו חורים או פוליפים או דלקת תוך כדי הבדיקה. משך הקולונוסקופיה סדר גודל 20, יכול להיות 30 דקות, תלוי ברמת הניקיון, במטופל ובנתונים שיש בזמן הבדיקה. לפני הקולונוסקופיה מרכיבים עירוי ונותנים זריקה של חומרי טשטוש. לא מדובר בהרדמה כללית, אבל בדרך כלל למטופל אין שום זיכרון של הבדיקה אחרי זה בגלל החומרי טשטוש שקיבל. חשוב מאוד שתבואו עם מלווה. אחרי טשטוש אסור לנהוג ואסור לשתות אלכוהול לפחות 8 שעות, וכדאי מאוד להיות עם מישהו שילווה אתכם הביתה ישר מהבדיקה. לפני הבדיקה צריכים להתחשב בתרופות שכל אחד לוקח. מי שלוקח קומדין או פרדקסה או תרופות שמונעות קרישה, צריכים להתייעץ עם הרופא ולעשות הפסקה של מספר ימים לפני הבדיקה. תרופות כמו אספירין או פלאבקס עדיף להפסיק שבוע לפני הבדיקה. תרופות כמו ברזל או ביזמוט סדר גודל 3 ימים לפני שעושים את הבדיקה. תרופות שלוקחים נגד סוכרת לא לוקחים מהרגע שבצום. לא בעיה שסוכר תעלה קצת, יותר מסוכן שסוכר יורד. חוץ מזה, כל יתר התרופות לוקחים כרגיל עם כוס מים לפני הבדיקה. כדי להבטיח את הצלחת הבדיקה, יש להקפיד מאוד על ניקיון מוחלט של המעי. שלב ראשון, דיאטה, 3 ימים בלי פירות וירקות. אפשר דברי חלב, פסטה, לחם, דג, בשר, עוף, חופשי. שלב שני, שימוש בתכשיר מיוחד שתקבלו מהרופא. התכשיר השכיח שמשתמשים בישראל נקראת פיקוסלקס, ולבסוף כ2-3 לפני הבדיקה בחוקן קטן שנקרא חוקן פליט. בדרך כלל לוקחים את כל הפיקוסלקס ביום לפני הבדיקה. אם הבדיקה היא אחרי צהריים, אז אפשר במפוצל, חצי ביום לפני, חצי באותו יום, ואם הבדיקה היא בערב, אז אפשר את כל 2 המנות לקחת ביום של הבדיקה. ויש סך הכל 2 שקיות, אחרי כל שקית, 1.5 ליטר מים. לפחות 6 כוסות של או מים, תה, מיץ תפוחים, ספרייט, ושיהיה 4-8 שעות מינימום בין שקית לשקית. עכשיו הדגמה של איך מכינים את החומר המשלשל. לוקחים כוס מים, בתוך הקופסה 2 שקיות של הפיקוסלקס, לוקחים אחד, פותחים אותו, שמים אותו בכוס מים, זה מבבע, מערבבים, שמים אותו בצד 5 דקות, שיתקרר ושיפסיק לבבע. שותים אותו בדרך כלל בבת אחת, כוס, הטעם שלו סביר. אחרי שלוקחים את הפיקוסלקס, הולך להיות הרבה שלשול, אז חשוב מאוד להישאר בבית או במקום שאתם צמודים לשירותים. זה יכול לקחת כמה דקות, אבל הרבה פעמים זה לוקח כמה שעות עד שמתחיל השלשול. ב4 שעות האחרונות צריך להיות בצום, לא לאכול ולא לשתות, והשלב האחרון של ההכנה, לפחות 2 לפני שמגיעים לבית חולים, משתמשים בחוקן קטן שנקרא חוקן פליט, שנראה ככה. מורידים את הפקק, בעדינות שמים בטוסיק, שאתה שוכב על הצד, או את שוכבת על הצד, מורחים את הבקבוק כדי שכמה שיותר מנוזל ייכנס,
מוציאים את זה מהטוסיק, מחכים 2 דקות, תרגישו צורך להתרוקן, תלכו להתרוקן, ועכשיו אתם מוכנים לבדיקה. הכנה טובה זה השלב שלכם לוודא שהבדיקה תהיה מיטבית, מוצלחת, וכל פוליפ או ממצא יימצא ויטופל על ידי האנדוסקופיסט שמטפל בכם. מאחל לכולם רפואה שלמה, בריאות טובה וקולונוסקופיה מוצלחת. תודה. אני יכולה לספר לכם מניסיון אישי שאני עברתי את ההכנה הזאת. זה לא כל כך נורא כמו שחושבים, זה מאוד חשוב לעשות את זה, ואני יכולה לספר לכם שעשיתי את הבדיקה הזאת, והבדיקה הצילה את החיים שלי, מכיוון שמצאו לי פוליפ, שקרטו אותו וטיפלו בו, והיה לי מזל גדול שהלכתי ועשיתי את הבדיקה. תקדישו יום אחד לבריאות שלכם, למשפחה שלכם ולחיים שלכם. תודה רבה.